תעקבו אחרי תעודת הסל IXC, תעודת סל שעוקבת אחר האנרגיה ופורצת רמה חשובה. ברוכים הבאים למניה ביום, רוצים לדעת אם המניה הזאת נמצאת עכשיו במצב קיצון או שהגיעה לאחד מארבעת השלבים שכל מניה עוברת? בואו נצלול לניתוח הטכני. אנחנו ביום שני, השביעי לאוקטובר 2024, יום השנה לאסון הכבד שפקד אותנו בשנה האחרונה. מסתכלים על מערכת המנויים, מערכת ג'קבר, אני נכנס כאן לדוח המתקדם, בוחר קובץ ארצות הברית יומי, מקבל כ-2600 מניות, מבקש לסנן לפי הפרמטרים שנמצאים על המסך, ומקבל 8 מניות. אני רוצה להסתכל כאן על תעודת הסל IXC. אנחנו מסתכלים על הגרף השבועי, אני רוצה לסמן כאן את הרמה החשובה, רמת $42.70. הרמה הזאת היא למעשה רמת קו גבול, אפשר לראות מצד אחד את יצירת המגמה היורדת ומצד שני כעבור 3 חודשים המניה חוזרת ופורצת. זה היה 1, זה 2, הפריצה כאן בסוף השבוע שעבר 3, מה שמייצר לנו כאן מגמה עולה בתעודה. בואו נסתכל מה קורה מתחת לפני השטח, אפשר לראות שמזרימת הכסף תואם לגרף המחירים. זה המקום לציין שהתעודה הזאת הסחירות בה היא לא גבוהה, יש לקחת זאת בחשבון, ואינדיקטור הקיצון, אינדיקטור הפאוור, לא נמצא כעת בקיצון. כנסו עכשיו לאתר jackbar.net וקבלו את מצב הקיצון בשוק הישראלי והאמריקאי, ו8 מדדים נבחרים.